גילוי נאות, שלמה משה שיושב כאן, הוא אבא שלי, יצא ככה. יש פה דבר מרתק שנוצר לנגד עינינו, כי בעצם אלי ברוך נותן, אז סרן, נותן את תמונת המקרו של האירוע. ממש, לא תכננו את זה עד הרמה הזאת, אלא אם כן פולי הבין שהוא הולך לקראת מה הוא הולך. ופה לידו יושב אחד מהחמישה עשר. אחד מהחמישה עשר עליהם הוא מדבר. וכשאלי מדבר, הוא לא יודע לומר את זה, הוא לא יודע שלידו יושב אחד מהם. שלמה משה, ספר בבקשה. כן, גדלתי בבת ים. נולדת איפה? ברומניה, לא כאן. נולדת ברומניה, עליתם בשנת? 51. מעברות? מעברות, כרגיל, מעברת אטלית, מחנה ישראל ליד תעשייה אווירית, מי שזוכר את הגג העגול הזה מפח. ניסנהט. גויסתי לנו"מ, מכיוון שאני בן יחיד. זאת אומרת, סיפור השואה, מה שנקרא בן יחיד, אופייני בו. מה המסלול להכשרה? מתי אתה מתגייס? כן, 63, אוגוסט. מגיע להרצליה כמובן, ושם אנחנו המחזור הראשון שהתחיל ללמוד מאלה שחזרו מגרמניה. אני זוכר אותם. יש פה בין האנשים היושבים פה כאלה שהכרת כמפקדך, אבא? בוודאי. מנשה היה בן פי טירונים שלי. זוכרים, זוכרים. את הכל. של שנינו. כן, גם שלך. גם שלי הוא היה בבית טירונים. בוודאי. מאותו מחזור. כן. אז למדנו מפי אלה שחזרו מגרמניה. ממש עם הדייקנות ועם ה... הם באו עם איזה יקיות כזאת מגרמניה. כן, זה מה שהם ספגו. זאת אומרת, הכיוון הוא 40 מילימטר, מונחי מקם, הגנה אווירית. כן, זה הכיוון. כן, כן, בדיוק. באיזשהו שלב, הכירו לנו את ה-30 מילימטר עם כוונת של אמקס, של הטנק אמקס, קרקעי. לא הבנו מה המטרה. והגענו לצפון מדי פעם, וצריך להזכיר, בכל פעם שביקשו צוות או יותר שעולה, אנשים הצביעו. הייתה התנדבות מלאה. לא הכריחו. לא חיוב? לא הכריחו. לא, לא. התנדבותי. פוגרח מהשמירות. בערך. אבל לא הכריחו אף אחד. כולם הצביעו, מגיעים. כדאי להתמקד יותר לכיוון תל דן, כן? זו המטרה שלנו. אז אני רוצה להזכיר כמה דברים ש... היה סיור רגלי סביב התל. לאחר מכן הגיע אלוף הפיקוד דדו, ישב בג'יפ חשוף, אני לא זוכר אם הוריד דרגות או לא, כולנו בכוננות בעמדות, והוא עושה סיבוב עם הג'יפ. זה עוד לא ראיתי. אלוף פיקוד. בסיום, הסיבוב שלו, זה אני זוכר, זה היה באחד וחצי, ירי של הסורים. הרמתי טלפון לחפ"ק, מה קורה? תן כמה שניות שישמע הוא מי יורה ראשון, ואחר כך רשאי. זהו, לא היה צריך לשאול עוד פעם. באיזה עמדה? עם מזרחי, עם עובדיה. עובדיה היה הרבן שלי. ולואי היה בעמדה. כל חיי לעמדה הזאת קיבלו צל"ש. כן. לואי לא יכול היה לצאת, הוא בא רק לסיור לראות מה נשמע, מה קורה, התחיל ירי, הוא כבר נשאר. ותוך כדי ירי, תוך כדי ירי, הוא אפילו תיקן את הכיוון של התותח, הוא סידר את הסנדל שיהיה למעלה, למטה. והוא באמת אישרה בנו המון ביטחון. פגז אחד של מרגמה היה ממש ממול של העמדה, והרי בסך הכל היו כמה סכים, שום הגנה רצינית. פגז שני היה מאחורינו, כלומר חצי פצועים מראשון, חצי משני. התקשרנו לחפ"ק, הגיע זחל"ם, והתחילו להעמיס את הפצועים.
לפי המצב של לואי ורב סרן לואי ויהודה פורת, ראינו שהם לא... אין לו, מה לא מצב טוב? ממש עם דם רב מהרגליים וכל מיני מקומות. ופינו אותנו לבית החולים. מה זה אותנו? אתה בשביל הזה פצוע. כולם. אני הכי קל, הכי קל. כמה רציצים בפנים, בזרוע, במותניים, לא שום דבר. הלכתי בכוחות עצמי. תוך כדי פינוי הסתכלנו, ראינו שהסורים מנסים לטווח אותנו, ימין, שמאל, ימין, שמאל. היה בית צבוע לבן של האום, גם הוא חטף פגז. פינו אותנו לצפת, יותר מאוחר שמענו שלוי ויהודה פורת נפטרו. אבל אני רוצה לחזור, ברשותכם, להתחלה, שלא הייתה מחמאה לצהל. כמה ימים לפנינו הגיעו צנטריונים שנקלטו מאנגליה, ממש זמן מועד. כן, הם ירו, לא ירו טוב. הייתה, אגב, הזכירו את זה בחשופים בצריח, ככה שזה... זאת התקרית שעשרה ימים לפני, של השלושה בנובמבר, 1964, שגם בה הייתה הפעלת תוקפי נ"מ, גם בנוסף לתנ"מ. כן, אז אנחנו לא היינו, הגענו רק לקראת ה-13. אתה לא שם, אתה מתאר, אתה לא נמצא רק. ירדתי באיזשהו שלב למטה, ליד המים, כדי לקחת פירות, ירקות, לצוות. עומד שוטר צבאי, דלת נעולה. אני אומר לו, סליחה, אני פה מהעמדה, אני רוצה... אתה לא נכנס. למה? יש פה ועדת חקירה של הגייס. ואכן, הם לא היו עוד שלישים, הצנטריונים. והזעיקו טנקים אחרים, את מי שהזכרת, בן שמעון. הם כבר ירו טוב, זו הייתה תקרית של... אבל ערב לפני התקרית, מקבל אותנו, הלכנו לתדריך מסגן אלוף עופר, שלימים הוא היה מושל שכם, היה מפקד החזית, הוא נותן לנו תדריך שאני נדהמתי. צביקה עופר. הוא אומר לי, אתה... מהמזרחית, תשים לב מה שיש לך בנוחלה. יש לך מצד ימין שקע בקרקע. מהשקע הזה יעלה תולן 82 רוסי. יעלה אנכי, ככה. כן, אני מסתכל עליו. המפקד, זה בדוק? כן. אחר כך, יותר שמאלה, היו שני טנקים פנצרים גרמנים, נייחים. כן. או, יפה, נכון. הנה הפגיעות. כן, כן. עכשיו, הם היו חפורים, שני טנקים פנצרים, עם סוללת עפר להגנה. ראו אותם היטב, אבל התולן הזה, איך הוא מספר לי שיעלה בתקרית? זה היה מדהים. אז אמרתי לכוון יורה שלי, עובדיה, תשים לב לכפל קרקע הזה, פה יעלה התולן. הוא מסתכל עליי, אמרתי לו, קיבלנו דברים בדוקים. שים לב. ואכן בתקרית, ראינו שעולה פתאום קנה לכיוון שלנו. עובדיה היה מוכן, הוא הכניס לו צרור של 8 אל תוך ה... אני חושב שהוא לא חלם הסורי. בכלל, איפה הוא נמצא הוא כבר לא היה. זו הייתה פגיעה בול. אז כששאלנו בסוף התדריך את הקצין הזה, סגן אלוף, סליחה, איך יודעים, איפה? אני לא רשאי לומר. יותר מאוחר חשבנו, אולי זה מדיווחים של אלי כהן, אבל זה לא חייב להיות. מודיעין היה. יש כל מיני סוגי מודיעין, יכול להיות גם צילומי אוויר. אנחנו שמנו לב שמסעית יורדת מהרמה, ופתאום היא נעלמת. גובה של האפר שם, מול נוחלה. היה רציני שם. אז תקרית כזו, אי אפשר לשכוח, באמת, אי אפשר לשכוח. אתה, ההורים שלך, סבא וסבתא שלי, כן. ידעו איפה אתה נמצא ומה אתה עושה? לא, בשום אופן. הייתי כמה ימים בצפת, אמרתי, אני לא מודיע בכלל. לא מודיע, למה לי להדיג זוג הורים מבוגרים? למה? אני בסדר, קל, כמה רסיסים שלא אין טעם להוציא אותם, יש כמה רסיסים שיצאו, הגוף דחה אותם ויצא וזהו.
קיבלתי מטעם משרד הביטחון מרפאה ביפו, מתי שתזדקק, בבקשה, תבוא. שלחו לי זימון אם אני רוצה לקבוע נכות. נכנסתי, יושבים שלושה רופאים, מסתכלים עליי. אני אומר, רבותיי, אני בריא מלבד כמה רסיסים, אני לא צריך שום דבר. שלום, ויצאתי. הם נשארו פעורי פה, אספו את כל הזהובים בחדר כנראה. תגיד, מה אתה זוכר ביחס למה שאלי ברוך סיפר כאן מעניין הצלש, מנקודת המבט שלך כפרט, כחייל? מה, דדו קרא לך? ראית את דדו? או שקיבלת איזה מכתב? כן, כן, ראינו את דדו, נסענו למפקדה בנצרת. והיה מסדר כזה? היו כל החיילים, מאוד התרשמתי מהקול העמוק שלו, שהוא דיבר ולחץ יד, אז הרצפה רעדה, מין בוס כזה, אי אפשר לשכוח את זה. אתה היית מודע בזמן אמת, באותה תקופה, לסבך, לבעייתיות שסביב, שאלי ברוך מציג, או שלא הכרתם את כל, זה היה מעל ראש שלכם? לא ידעתי שום דבר הזה. אחר כך נשלחנו מטעם הגדוד, עם שרפמן מרדכי, שאתה זוכר אותו, ל... 120 חיילים עם הנשיא והרמטכ"ל רבין. היית בין מצטייני בית הנשיא של אותה... נשלחנו כנציגים של החיל. של השנה שאחרי בעצם, כי זה מה? כן, כן. זה יום העצמאות. אתה מכיר אירוע בצה"ל שנתנו 15 סד"שים שאף אחד לא ראה אויב? אירוע מלחמתי שכזה, בכלל. שהוא בין מלחמות, לא. זה מאוד מאוד חריג. אבל ירימו, לא ישבתי באיזה קפיטריה. תראה, אלי ברוך מציג פה את הסיפור ה... המקרו, את הסיפור של המקרו. אנחנו הופתענו, אתה כלוחם עשית את מה שפעלת, מה שפעלת. הופתענו, הופתענו. אגב, דיברתם קודם על שטחים מפורזים, ראינו את זה בתל קציר. היה אסור להכניס שום כלי ושום חיילים. אז מה אמרו לנו? נתנו לנו מדים לבנים, תורידו חולצות, אם מתקרבים קציני אום, אתם מהנחל, אתם מהמקום, עובדים. הם עמדו איזה 50 מטר בערך, הסתכלו והצביעו להם איזה קצין קישור אחד, בסדר. גם הטרקטוריסטים, הם היו חיילים לבושים אזרחים. כן, מהנדסה, שעלו בארון. האווירה של התקופה. כן. עד איזה גיל אתה עושה מילואים? ב-40 מילימטר? אנחנו עד שהשתחררנו, בסביבות 50. בסביבות גיל 50. בערך. אם היה טקס בסירקין, ואני זוכר טוב, תעודות. תודה לכם וכולי. תודה רבה לך, אבא. שלמה משה.